Hey everyone, I want to show you this amazing davening app called Kid Sitter that I don't think exists on the App Store anymore. I remember paying $10 for it many years ago, and it was one of the best investments I ever did because it's a great app to get kids to daven. So I'm going to take some videos for you to see. I'm going to pick English, morning prayers. Hi, my name is David, and I want to show you my sitter and daven with you just like I do every day. Ready to start? Let's first see if you can catch me. It's so hard to wake up in the morning. It's so cozy in my warm bed. My alarm clock tells me it's time to start a great new day. Maybe I'll stay in bed for a few more minutes. No, I must get up and I can't be lazy. Do you know how to start a great new day? You sing Modeh Ani and thank Hashem for giving us a chance for a great day. Okay, now that I woke up and I feel great, it's time to start the day and wash my hands. אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על נטילת ידיים. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, אשר יצר את האדם בחוכמה וברא. בו נקבים נקבים, חלולים חלולים, גלוי וידוע, לפני כיסא כבודך, שאם יפתח אחד מהם, או יסתם אחד מהם. אי אפשר להתקיים ולעמוד לפניך אפילו שעה אחת. ברוך אתה אדוני, רופא כל בשר ומפליא לעשות. Do you want to help me get dressed? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על מצווה ציצית. David, breakfast is ready. Hurry up. Hey, please help me get dressed. I don't want to be late. Come.
recite birchot hashachar together. אלוהי הנשמה שנתת בי תאוריי, אתה ואתה, אתה יצרת, אתה נפחת בי, ואתה משמרה בקרבי, ואתה עתיד להתלמי ממני, ולהחזיר בי לעתיד לבוא, כל זמן שהנשמה בקרבי, מודה אני לפניך, אדוני, אלוהי ואלוהי אבותיי, ריבון כל המעשים, אדון כל הנשמות, ברוך אתה, אדוני המחזיר נשמות לפגרים מתים. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לעסוק בדברי תורה. וערב נא, אדוני אלוהינו, את דברי תורתך, בפינו בפיות עמך, בית ישראל, ונהיה אנחנו צאצאינו צאצאי עמך. בית ישראל, כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמה. ברוך אתה אדוני המלמד תורה לעמו ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, ישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן נסך ובינה להבחין בין יום ובין לילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שלא עשני גוי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שלא עשני עוול. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שלא עשני אישה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשני כרצונו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, פוקח עברים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, מלביש ערומים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, עתיר אסורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, זוקף כפובים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, רוקע הארץ על המים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה לי כל צורכי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המכין מצדי גבר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, עוזר ישראל בגבורה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, עותר ישראל בתפארה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, הנותן ליעף כוח. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המעביר שינה מעיניי ותנומה מאף אפי. ויהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתרגילנו בתורתך ודבקנו במצוותך, ואל תביאנו לא לידי חטא ולא לידי עבירה ועוון, ולא לידי ניסיון ולא לידי ביזיון, ואל תשלט בנו יצר הרע, והרחיקנו מאדם רע ומחבר רע, ודבקנו ביצר הטוב ומעשים טובים, וחוף את יצרנו שתאבד לחותננו היום ובכל יום, לכנו לחסד ולרחמים בעיניך ובעיני כל רואינו, תגמלנו חסדים טובים. ברוך אתה אדוני הגומל חסדים טובים לעמו ישראל. Good morning, Shira. Good morning, Hi. Yoni. Want to sing Adon, Olam, and Yigdal with me? Okay, Shira, you start. That's Shira, my awesome sister, and Yoni, my little brother. Isn't he the cutest in the world? If you want the music to start, touch the speakers on my dresser. Thank you.
Come, Shira. Come, Yoni. Let's eat breakfast. I smell pancakes. Yes! Every night,